بيت صخر يومين كان مشيكو لصوت اذا عم ضغير يتفوز اذا شمون باتشي اما قتل بينا اذا صدر ادنيا مشان سنخطي اذا طبقين وثناخلي Potential collapse detected. Advise relocation to indicated safe zone. بس ام لازم اشتغل يعني لا تعرفوا لين دخلت اللي نخطي فاش سيمنتم انتهينا ما صوتك لو ما يدعك انا يدعك اوه نايس ما صوتك نشيك طب فقط יש פה גם טייטן, הוא טייטן אופרייטור, עם כל הלוט. גנבתי לך נשק טוב. אז יש פה שוטגנים, אתה רוצה? אתה מוסיף אינסולט אינג'רי, אני אומר. אני צריך ארמור בתיק. Circle collapse imminent. Get to safety. יש לי אבל 270, חבר'ה. לא, האמת שאני בסדר, אני גם יש לי מספיק, זה פשוט לא שמתי לך הכל בתוך המחסנית. יש לי כאילו 113 בתוך המחסנית ועוד 100 עליי, זה פשוט רק במחסנית אחת בלבד ב... בייתי כזה. נט קול, סופלי דרופ אינקומינג. אה, אבי בכל. יהיה רחוק. אני לא מבין למה הם שמים את הטייטן אבל בתור סלאפ, כאילו... הוא גם לא טוב, כאילו, בריסוס או משהו. הוא בסדר. סירה, שמגיע לחוף. יש מטות. איזה כיוון החוף? סאוטיסט. עד אחד עשיתי פה ונפלתי כאילו חטפתי דרך יש שיריות ב... אני לא רואה את הסירה בשעה, אני רואה את הסירה בצד השני של החוף אבל... בטח עונה פה ממש לא בקרוב באזור שלנו. טוב, אנחנו מתגבשים.
Ich fang grad Decker auf. Mann, nein, der Box hat. Ein Roto, der noch Time Shift mir. Aber geh wackel. Ich höre aber. Ehrlich, ich höre irgendwo mit 18. כן, הם בכניסה לרכבת. יש בפלייסטיישן אנשים, ומערבית מהפלייסטיישן דרך פה. Further collapse expected. Relocate to safe zone. Tira mano. Yeah, I can't go on here. אני רואה עוד אחד, 270, כן, זה שאתה עולה לו. פלדין? ככה נשים אותו בצד. יש מסוק מעליך, אבי! ניר, ניר, מסוק המסוק! דברים עלינו. פלשבנק? תראו עליהם, 180. תראו גם פלשבנק? לא רואה עוד. יכול להיות שהוא יתעסק דרך עוד שני. אני לא יכול להגיד. מישהו 80, 80 שני אנשים בהאמר, בג'יפ. יש פה ארבע עולה ושתיים, בסדר. אה, בינה גם יורם עלינו. נו, למה לא מת? בקר, מת. בתוך הביטחון? החלון השני, החלון השני בקומה איפה. יש פה צלף, אני אקח אותו. כפי שאני רוצה. רחוק רחוק? ממש רחוק. צד שני של הכביש, יש ארבעה אנשים. אני חושב אולי מישהו חי שם בבית הזה, לא? מאחורינו. יכול לשלוח ארסי קארן, אם אתה רוצה לצאת משם. אני מסתדר פה. תן לי רק כיוון כללי, אני... הוא לא נותן לי כי המשטח פה לא ישר מספיק. אוקיי, הצלחתי. או? אתה ירוק.
אני אלך עכשיו. תהיה מוכן לסמן אותי. 270, זה היה שיירו לנו. יש אחד על הכביש. תהיה מוכן לסמן אותי. Further collapse expected. Travel to indicated safe zone. אני לא מגיע כזה רחוק. בסדר. אני רואה ב... ב-292. וואו, כאילו פגעתי. יש פה צלף ב-290, שיורה עליי. יהיה לא רע. תכף העיגול מגיע, אני לא רוצה להם. הוא בין העצים שם, הוא לא מסתפר אנחנו לא משהו. תעשה קצת פאוס אייז בין לבין הריזן. אבל אתה רץ לשדה פתוח, לא? אז תשכח שעקרונית היה אנשים ברכבת, אני לא יודע אם זה עובד או לא. נט קול, סופלי דרופ אינקומינג. מישהו על הגג ב-280. רק שואל בייטי. סיראפ, סירקל קולאפס אימנט, גט טו סייפטי. יש דרופ שנופל בצד שמאל הבניין שלהם. יורים בהם? כן, הם בתוך הבית. לא, יורים בהם מחוץ לבית. אני לא רואה אותו בתוך הבית. בתוך הבית, בקומה שנייה. בקומה שנייה יש מישהו. בתוך המסדרון ממש. אני רואה אותו, אני רואה את כל הקומה השנייה. אני רואה אותו עכשיו. יש אחד גם מעבר לבניין ב-292, פגעתי בו? פגעתי בו בכל מקרה. מסתער על הבית עכשיו, אבי, תיזהר. אוו, שיט, הוא פגע בי. הרגתי מישהו עכשיו, ברחתי מאחורי עץ. ניר, בעץ הבודד ב-340 חצי גובה מישהו רץ אליו עכשיו. מת. Be advised, further collapse expected. Relocate to safe zone. רץ ב-328, איך הוא רואה אותי? אם פשוט רואה אותו. אני אגב ראיתי אנשים ב-230 מעביר רחוק יותר מקודם. השתלטת על הבניין, נכון? אני בא אליך. בסדר, אני רק רוצה קצת חוב לרגע. אולי לוט לאחד הגופות. נו. סיראפ, סירקל קולאפס אימנט, גט טו סייפטי. בריקייד ב-318, המתחם מעלינו נעלם עכשיו. אין מישהו רץ ל-330. אני רואה? כן, יורים בי גם. כן, במתחם, באיפה שסימנתי את הבריקייד ב-315, יש שני אנשים לפחות. אני
jatkan bro. Gamelin. Jestli gamut, ten se kdo je. Tetra. Ale chci bejgula, ale ty chleb ten nemůžeš. כן, אני צריך 338 קל. יש לי בכך. Further collapse expected. Travel to indicated safe zone. פשוט מלאה. אני רואה אותם? מנסים? הם יצאים שמאל? אוי! מבין אותי, אחד על החומה ואחד על החומה. Sit rep, circle collapse imminent, get to safety. כן, נט קצת אבל. אוקיי, מה הגיוני? Good, good, good. הזדמנות טובה דווקא לרוץ, אם יצאו להציץ לך את שלי. תראה, לחומה, לחומה קופץ, שניים. Circle collapse imminent. Get to safety. Okay. One day, one day, one day. I'm down. I get up.